היום בעזרת השם אני מבקש לדבר עם הצופים היקרים על הרעיון של חג הפורים. חג הפורים לכאורה ביחס לכל החגים האחרים הוא ממש שונה. כל חג אנחנו נדרשים להכנות, יש המון שכל, היגיון, ריכוז שאנחנו צריכים כדי למצות את המשמעות והתכלית של החג הזה, הזכר למשהו שאנחנו חוגגים, ההשלכות לעתיד עד הגאולה. וכאן בחג הפורים רואים דבר מאוד שונה. אומרים לך, אתה הולך לאבד את השכל. חייב איניש לי בסומה בפוריה, עד דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי, עד או ברוך המן לארור מרדכי. אתה יכול להתחפש, אתה יכול עכשיו לעשות מה שאתה רוצה. כמובן לא באיסורי תורה, אבל אתה משוחרר. ונשאלת השאלה למה, מה קרה פה? בסדר, אז היה נס. בחנוכה לא היה נס, גם בחנוכה היה נס. חנוכה היה נס ענק. ותקופת הגלות שם והשיבול תחת היוונים הייתה הרבה יותר ארוכה. ולא עשינו כזה עניין גדול מחנוכה למעט הדלקת נרות וסופגניות, וזהו. אז באמת צריך להבין שבחג הפורים יש משהו שאם אנחנו קולטים אותו עכשיו, אנחנו יכולים לחולל מהפך ושינוי אדיר במזל שלנו ומעל המזל שלנו. ממש כך, זה לא מליצה, זאת אמת. למה? בחנוכה הייתה גזרה של היוונים על הנשמה שלנו, לא על הגוף. ליוונים לא הייתה בעיה שנחיה ונעשה מסיבות ונאכל ונשתה, רק אל תקיימו שבת, ברית מילה, חודש, זהו. אצל המן זה לא היה כך. אצל המן זה היה להרוג, לאבד ולהשמיד את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף. המן הוא בעצם הצד של עמלק. עמלק הוא המקרה אשר קרחה בדרך. זכור את אשר עשה לך עמלק אשר קרחה בדרך. מה זה קרחה בדרך? הוא קירר אותך שהכל מקרה, אין השגחה ואין שום דבר רוחני, והכל כאן אכול ושתו כי מחר נמות. אז הוא רצה להרוג את הגוף של עם ישראל בטענה שאין שום השגחה ואין שום כוח שיכול להציל אותם, והוא החזק, וגם הוא חשב שבעצמו הוא גדל בדרך מקרה. כך הוא סיפר לזרש וכל אנשי ביתו את אשר קראו, הכל נסוב סביב המקרה. לכן בחנוכה שהייתה מלחמה על הרוחניות, אנחנו מבטאים את זה ברוחניות, בנרות, בעל הניסים, בהודעה, אבל בפורים היה פה קרב גדול מאוד. היה פה קרב גדול מאוד בין טבע ומקרה, לבין שבעצם הטבע הולך עם השכל, לבין המעל הטבע ומעל השכל, שזה היה מרדכי. מרדכי לא מוצאים אצלו את המילים של מקרה, אלא כשהוא רואה שהגזירה יוצאת, הוא לא הולך אוסף חיילים לבוא למלחמה, ויזעק זעקה גדולה. למי הוא זועק? אסתר, אותו דבר. כתוב שאסתר גדלה אצל מרדכי, למה? כי אין לה אב ואם. אומרים רבותינו, כשהאימא התעברה, האבא נפטר. כשהאימא ילדה אותה, האימא נפטרה. אסתר התחילה את החיים שלה עם סיבוב של ההנהגה העליונה, שהיא תגדל בלי הורים. בדרך כלל ילד שגודל עם הורים, יש לו משען, יש לו מבטח, אבא, אימא, הוא קם. אבל אסתר שמילדות לא היו לה הורים, אז היא מיד למדה לתלות את ביטחונה באבי יתומים ודיין אלמנות. היא כבר הייתה בגובה. ויש פה נקודה ראשונה ללימוד. הרבה אנשים תולים את הירידות שלהם, את חוסר התפקוד שלהם, וכל מיני בעיות שקרו להם בילדות, בעבר, בוודאי שזה משפיע.
אבל צריך האדם לדעת שלפעמים נותנים לו את הדברים האלה כדי לחשל אותו, כדי לבנות אותו, כדי להכין אותו, כדי לגדל אותו לקראת שליחות, שיום אחד הוא יתקל באנשים שעוברים את זה, והוא ידע להגיד להם, גם אני עברתי את זה, זה לא נורא, קדימה, תמשיך, לא לשקוע בבועה של פעם, יש מחר, מי שנמצא בעבר, הוא לא נותן לעתיד לבוא אליו, ואסתר למדה את זה, היא ישר התחברה להביא יתומים ודיין אלמנות, ויצאה לדרך. סיבבה הנהגה העליונה את כל הסיפור הזה כך, כי גם בעם ישראל היו שתי אסכולות כאלה. היה הרוב של היהודים אמרו, שמע, חשברוש, הוא השולט בכיפה, הוא המנהיג של כל האימפריה העולמית, 127 מדינות, 7 ו-20 הוא מהמדינה. אנחנו כל כך קצת פה, מה עכשיו נלך ונתחיל להיות שונים ומוזרים ונגרום לו לכעוס עלינו ולגזור עלינו גזרות? בואו נזרום איתו, מה קרה? הזמין אותנו לסעודה, אז בואו נלך. הצד השני אמר, לא, אל תלך, ככה זה התחיל עם פרעה. בפרח, בהתחלה באו, זרמו לאט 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 לאט, ראה שהם פורצים עוד גדר ועוד גדר, השתלט עליהם, שאיבד אותם, עשה אותם עבדים. אבל הרוב הגדול, מה סבר? שצריך לזרום איתם וללכת איתם. אומרים רבותינו שבאותה שעה שישבו שם ונהנו מסעודתו של אותו רשע, נגזרה עליהם הגזרה הזו. אין פה שום מקרה. הקדוש ברוך הוא נתן לאמן את הכוח וגידל אותו ורומם אותו מעל כל השרים, כדי שהוא יהיה הצינור שדרכו תצא התוכנית להראות לעם ישראל מה נכון. האם ללכת בדרך הטבע או להאמין במעל הטבע? אני רק רוצה להדגיש, זה לא קל לחיות כל הזמן בידיעות של אמונה כזאת גבוהה שאנחנו מעל הטבע, למרות שמי שמצליח להגיע לשם, אז הוא כבר נמצא בעולם של נס טבעי כל הזמן. אבל לפחות מה שבא פורים ללמד אותנו, תדע שיש דבר כזה. תתחבר לזה אפילו יום בשנה. אם תצליח יותר, אם תצליח כל יום כמה דקות, אז מצבך מצוין. ואז מה שקרה? יוצא אמן עם הכוח והטבע והאגרות והגזרות, ומרדכי יוצא עם ילדים קטנים לבושים שק ואפר להתפלל. אבל ההנהגה מסובבת, גם שאסתר תיכנס לארמון. ואז שוב פעם מתחילים שתי הקבוצות של היהודים, אלה של הטבע אומרים, מה אתה דואג? יש לנו אחות בבית המלך, היא המלכה, היא צדרת הצ'יק צ'אק. השאר אומרים, לא, זה לא עובד כך, הוא יכול להרוג אותה, כמו שהוא הרג את ושתי. כל הדרך, המלחמה הזאת בין טבע למעל הטבע. ואסתר, שנכנסת לאחשוורוש, מה היא אומרת? היא הולכת נגד הטבע. צומו עליי 3 ימים, וגם אני ונערותיי, היא נכנסת אליו אחרי שהיא צמה 3 ימים. אנחנו צמים יום אחד ביום כיפור, לוקחים כבר קל לצום, מסתכלים על השעון, מתי ייגמר, נו עוד שעתיים. היא 3 ימים רצוף. למה? היא יודעת שהקדוש ברוך הוא יעזור לי, אם אני צריכה להינצל, אני אנצל ויציל את כל העם שלי. ואם לא, איך היא אמרה? כאשר עבדתי, עבדתי. צריך לדעת שלא סתם מגיע פורים אחרי ט"ו בשבט. ט"ו בשבט זה דבר שנראה לכולנו כזה, משהו כזה של פירות יבשים ונחמד כזה והכל בטוב, אבל תשימו לב, תראו שאנחנו העם היחיד בעולם שחוגג את ט"ו בשבט. מה יש בט"ו בשבט? זה נושא ארוך של עצמו, אבל רק את הרעיון נגזור משם ונדביק פה, כדי שנבין הלאה. ט"ו בשבט יש לנו אדמה, הזרע שנזרע באדמה והעץ. מה זה אדמה? אדמה יש בה את כל החיות והקיום והתפקוד של העולם. האדם נקרא אדם משורש המילה אדמה, כי משם גופו לוקח. האדמה היא מצמיחה את כל האוכל, היא מחיה את כל העולם. האדמה בתוכה יש את כל המרבצים, כל המתכות, הזהב, הנפט, מאגרי המים הגדולים. כמה גאווה צריכה להיות לאדמה? להגיד, אתם רואים? כולם חיים בזכותי. הכל ממני. אבל מה עושה האדמה? יש לה ענווה.
היא כל כך הנבטנית, שכשרוצים להגיד על האדם שהוא כלום, כמו אברהם אבינו, מה הוא אומר? ואנוכי אפר ואפר. ודווקא בגלל הענווה הזאת, היא מקבלת מהבורא העולם כוח שיצא ממנה הכל. הזרע שזורים אותו באדמה, מה קורה לו? הוא מרכיב, הוא מגיע לחידלון. יש את הכלל הידוע של חדל ומתחדש, אם זה בזרעים, אם זה בביצים, בדגירה. אבל פה במקרה שלנו עכשיו, הוא מגיע לדרגת ריקבון, אז אין לו על מה להתגאות. סתם איזה זרע רקוב באדמה. אבל מה יוצא ממנו פתאום? עץ, עץ שלם, שיש בו עכשיו עוד המון המון פירות ועלים וזרעים כאלה. אז אתה רואה שהאדמה יש לה ענווה. והזרע הזה יש לו ענווה. מהענווה יוצאים רק דברים טובים. מגאווה יוצא רק ההפך. מרדכי הענב, אמן גאוותן. נלך הלאה, העץ גדל. בתקופת החורף הוא יבש, אין לו פירות. עליו נשרו, הוא עומד כזה בקור, בגשם. יש לו מה להתגאות עכשיו? לא, גם הוא נמצא במקום שנראה שכבר זהו, זה עבוד. פתאום הגיעה התקופה היפה הזו, הוא מתחיל לשאוב לו מים מהעומק של האדמה, מקבל גשם מלמעלה, מתחיל להיות לו שרף חדש, מתחילה התחדשות, מתחיל פריחה ולבלוב, והנה אתה רואה אותו מוציא פירות שוב פעם. צריך האדם לדעת, כל החיים שלנו אנחנו עוברים קשיים, אנחנו עוברים ניסיונות, אנחנו עוברים תקופות של ייבוש ונשירה, ואדם יש לו שתי אפשרויות. או שאני מאמין ומתרומם ויוצא לדרך, או שאני שוקע ונעלם. יש אנשים שמחליטים מתי הם ייכנסו לדיכאון. אם הם לא מאשרים לי עכשיו את הבקשה הזאת, אני גם אמרנו לך, דיכאון מוחלט. הוא כבר מחליט מתי הוא ייכנס. ויש אחד שאומר, לא, אם הם לא יאשרו, אז אני אעשה כך ואני אעשה כך. הרעיון הוא שכשאדם יש לו ענווה, יש לו ביטול, והוא יודע שהכל מונעג מלמעלה. ישראל מעל המזל. למי ישראל מעל המזל? למי שמאמין בזה. מי שחושב שישראל באסטרולוגיה, אז הוא יהיה בתוך הכוכבים והמזלות. אבל אם הוא יודע שישראל מעל המזל והוא חי את זה, והוא מאמין בזה באמונה שלמה, אז הוא יהיה מעל המזל. הוא יכול לשנות את כל המציאות, את כל הטבע. אמן היה אחד מהגדולים של האסטרולוגים בעולם. ואשתו הייתה עוד יותר גדולה ממנו. והיו לו 365 מחשפים ואסטרולוגים בבית. הצטגנינים, והם כולם ישבו ועבדו ובחרו את התאריך הזה, שזה הזמן. ישנו עם אחד מפוזר, אומרים רבותינו, ישנו, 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 עכשיו המזל שלהם ישן, זה הזמן. והנה כשקם מרדכי ולא עובד לפי כללי הטבע ולא עובד לפי כללי מה יגידו האנשים, וכולם צועקים עליו, מה אתה עושה? מה אתה עושה? למה אתה לא משתחבל? או תראה איזה בלגן שנהיה לנו עכשיו. מה אתה? אתה רב, רב, שב בישיבה, תלמד. מה אתה מתערב פוליטיקה? מה אתה יושב פה? מרדכי לא רואה אף אחד. לא את מה שמלגלגים עליו בערוצים, ובתוכניות ההומור והסטירה, ולא מה שאומרים עליו הפרשנים, ולא מה שכותבים עליו הלבלרים. הוא יודע דבר אחד. צריכים להציל את עם ישראל, והדרך היא להוביל אותו לתשובה, לתפילה, לצדקה, לצעקה. למה? חטאו, אכלו מהסעודה, השתחוו לפסל, אם לא עושים פה עכשיו פעולה, הלך. ומרדכי ממשיך עם האמונה הזו עד הסוף. יש על זה הרבה מדרשים והרבה גמרות נפלאות, אבל אני רוצה שלנו יהיה פה איזשהו לימוד. לכן אומרים רבותינו, שמרדכי הצליח להביא את עם ישראל למקום שהמעל השכל ניצח. זה נקרא בשפתנו הפשוטה אמונה. במקום שנגמר השכל, שם מתחילה האמונה. הוא הביא אותם לשם. פתאום קיימו וקיבלו היהודים. פתאום כולם קיימו וקיבלו. כולם נהיו צדיקים. ואז מתחיל הנס. התחיל נס גדול והכל מתהפך. זה הרעיון של חייב איניש לבסומה בפוריה. פורים הוא יום קדוש כל כך
שיום הכיפורים הוא רק דומה לו, הוא נקרא כפורים, הוא רק כמו פורים. ומה אנחנו עושים ביום הכיפורים כדי להגיע לכמו פורים? צריכים לצום ולהתפלל חמש תפילות ולעשות כאלה פעולות, הכנות, להגיע לדרגה. ובפורים אומרים לך, רד מכל זה. היום הזה הוא יום כזה קדוש, יום של תשובה מאהבה. עם ישראל קיבלו תשובה מאהבה. הגיעו לדרגות שהם שברו את כל כללי המשחק של הטבע. הם העיפו הצידה את כל הכוכבים והמזלות והאסטרולוגים. וכל הגדולים האלה היו על עץ, ועם ישראל יצא ורקד ברחובות. לכן אומרים רבותינו, חייב איניש לבסומה בפוריה, חייב אדם להתבשם בפורים, עד דלא ידע בין ארור מרדכי לברוך המן. מה הרעיון פה? הרעיון הוא פשוט, שזה שתי הסברים. הסבר אחד אומר, חייב איניש לבסומה, חייב אדם להתבשם בפורים. אומרים המפרשים, היום הזה הוא כל כך קדוש, שאתה יכול להתבשם מקדושת היום, לא כתוב פה להתבשם ביין. חייב איניש לבסומי בפוריה, מהיום תתבשם, מהיכולות שביום הזה יש שפע גדול, ושערי השמיים פתוחים, וזה יום כזה נשגב, שאתה יכול לעשות פעולות אדירות, לשנות את כל המזל שלך. אנשים אומרים, סגור לי, עשו לי, שום דבר, אין כלום, לא יכולים לעשות לך שום דבר, תתחבר למעלה גבוה, תהיה ענב, תתבטל, אל תבוא עם שאלות לשמיים, תבוא עם תשובות ותקבל תשובות. זה צד אחד. צד שני אומר, חייב איניש לבסומה בפוריה, להשתכר ממש ביין. למה? כי גמרנו, אין שכל, זהו. היין גורם לאדם לביטול השכל. אתה נמצא עכשיו בכזאת קומה גבוהה של התחברות, כזאת קומה גבוהה של ניסים גלויים ונפלאות, שהיום מותר לך לא להשתמש עם השכל, לא כמו כל החגים ששאלנו בהתחלה. שם אנחנו עושים דברים זכר למה שעשו אבותינו בדרך לגאולה ממצרים. אז אנחנו משחזרים את זה. אבל פה בפורים זה היה, אנחנו עושים זכר למשהו שהיה בתוך גלות, בתוך חושך, בתוך רדיפה, ורק המעל השכל יכל לנצח את זה. לכן ביום הזה אנשים עושים דברים מעל השכל. פתאום זה מתחפש, הוא רוצה להיות כמו גנרל כזה, והוא מתחפש לכל אחד, גורילה, כל מיני... וכולנו מקבלים את זה בהבנה, והכל בסדר. למה? כי ביום הזה אנחנו עולים שלב אחד מעל השכל. לכן ביום כזה צריכים לדעת שזה לא יום של הוללות, ולזרוק נפצים וללכת עם ילדים לבית חולים כי נשרף לו האצבע וקרה לו כך, אלא למרות שאנחנו עושים את זה מעל השכל, אבל עושים את זה עם כללים, ואומרים דברי תורה, ואוהבים אחד את השני, ונותנים מתנות לאביונים, ומשלוח מנות איש לרעהו, אין כל מה שיש בשכל, שנאה, קנאה, תחרות, עשה לי, אכלו לי, שתו לי, כל זה נפל. אנחנו עכשיו נמצאים ביום מעל השכל, כולנו נותנים, כולנו אוהבים, ואז כתוב כל הפושט יד בפורים נותנים לו. בפורים לא בודקים את הקבצן או את העני, מי הוא. מי שפושט יד, נותנים לו. אומרים רבותינו, היי, תשמעו צופים חמודים ויקרים שלי. גם אנחנו בפורים פושטים יד. ריבונו של עולם, תעזור לי בפרנסה, תעזור לי בחינוך הילדים, תעזור לי בבריאות, תעזור לי בשלום בית, תעזור לבן, תעזור לנכד, זה נקרא לפשוט יד. גם הקדוש ברוך הוא מקיים את המצווה של כל הפושט יד, נותנים לו. לכן ננצל את היום הקדוש הזה, היום הנפלא הזה שכולו ניסים ונפלאות, לבקש על כל עם ישראל, על כל החולים, על כל היהודים, שלכולם יהיה שמירה, שלכולם יהיה הצלה, שיהיה שלום בארץ, שלום בעולם, ולא רק לבקש על עצמנו. ממילא כל הפושט יד נותנים לו, כולם מבקשים על כולם, אז כולם יקבלו, והשם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום.